בתוך פחות מיממה נהרסו שלוש משפחות. בבית החולים לילדים דנה שבאיכילוב מת תינוק בן שנה מהרצליה מזיהום נדיר של חיידק בדם. באיכילוב הודיעו שהתינוק הגיע אתמול בצהריים, סובל מחום וחולשה, מצבו התדרדר, ולפנות בוקר נקבע מותו. חגית, בעלת הפעוטון שבו מטופל הפעוט, סיפרה לנו סיפור אחר. הם היו בבוקר באיכילוב בדנה, שחררו אותם ללא שום בדיקות, ללא עירוי, למרות שהאימא אמרה שהיא לא אכל ולא שתה מאתמול. ואמרו שהוא נראה חיוני. והוא לא היה חיוני, הוא ישן. בדיקה נוספת עם בית החולים איכילוב אישרה שהתינוק אכן התקבל כבר אתמול בבוקר ושוחרר כעבור שלוש שעות. צהריים, שהילד היה כבר אפתי, חום גבוה, חזרה שוב למיון. לפני זה היא הרפה לקחת גם את הפת הגדולה כדי שיהיה מי שיהיה איתה, שהייתה אצלי בגן. אני ליוויתי אותם. באיכילוב הסבירו לנו שהבדיקות לא העלו חשד מיוחד, ולכן הפעוט שוחרר. מששבו האם והתינוק לבית החולים, הידרדר מצבו, והצוות הרפואי נאלץ לקבוע את מותו. עדיין אין לנו הבחנה ודאית של החיידק שחולל את המחלה. כדי לא לסכן חלילה את בני המשפחה ואת הילדים שלומדים איתו בגן, ניתן טיפול אנטיביוטי מונע, כמו שמקובל במצבים האלה. עוד טרגדיה, הפעם בבית החולים שערי צדק בירושלים. לשם הובא פעוט בן שלוש בלא רוח חיים, לאחר שעבר לפני כשבוע ניתוח להסרת שקדים בבית החולים הדסה עם קרם. בהדסה סיפרו לנו שהילד שוחרר יום אחרי הניתוח, וכי להורים נמסרו הנחיות מפורטות כיצד לפעול בעת הופעת דימום. ובלוד, בביתה של מטפלת, נחנק תינוק כבן שנה בזמן שאכל מרק ירקות. הוא פונה לבית החולים אסף הרופא, שם נקבע מותו. זהו מקרה התמותה ה-50 מתחילת שנת 2019 כתוצאה מחנק. אנחנו חייבים להבין שילדים בגיל הרך, קנה הנשימה שלהם צר, הוא עדיין לא התפתח מספיק, ועל כן הם מהווים קבוצת סיכון. המשטרה עקבה לחקירה את המטפלת, אישה בשנות ה-60 לחייה, שמטפלת בביתה בכמה ילדים וילדות. נסיבות האירוע עדיין נבדקות.